הביתה עכשיו! בר קופרשטיין! הביתה עכשיו! גיא אילוז! הביתה עכשיו! גיא גלבוע דלל! הביתה עכשיו! עכשיו הגיע רגע האמת, רגע האמת שלך, שאתה צריך, אתה בארצות הברית, ואתה צריך שם לשבת עם הנשיא טראמפ ולגמור עסקה שכולם יצאו החוצה הביתה. אנחנו מצפים לזה. We are here near the house of the Prime Minister of Israel, Benjamin Netanyahu. We call upon you, Netanyahu, Trump, please, it's been a year and a half. Bring them all home now. Netanyahu, you are free to go as you please. You can travel to the United States. Our brothers are not free. Let my people go. Bring them all home. Netanyahu, take advantage of this visit. Speak to President Trump. President Trump, tell Netanyahu to stop this war and bring them all home. Let my people go. בסורי עליון שרתו, ספרו בה באמת כבודו בכל הנפלאותיו, כי גדול אדוני מלך פיך ועמלהו. אשרי העם שככה לא אשרי העם שאדוני אלוהיו, ואני בחסדך בטחתי.